אחד שלנו ושניים הם מסוג אחר של יחידה אחרת, כן, יש לו שימוש למבור. הבנתי, בסדר, סוף. אני קורא מה, כאן שלוש שם לגבית עבור. נותנים להם כוחות דרך העבודה שלי, הם לוחצים אותי ואני כמובן משפר אחר העבור. ועוד יצאים בסבע איתי, שומע את שלוש פעמים שלום קאפים של השבע מישראל עבור כאן שלוש פעמים אבי לא קשר איתך כל היום עבור קראתי את המסית אחת, לא רק בקשר עם אף אחד. האם עבדת היום, עבור? מעל שלוש פעמים עבדתי, אבל לא כל מקצת שלנו במקצת בינוי. קראתי את המסית אחת, האם בפינוי שלנו? אני בטוח שכולם היו לא שלנו, עבור. שלום של הגוזית כאן עשרים, עבור. כאן שלוש לגזית רות עבור, היית בטוח שזה כלים של אריאל עבור? עבור שני. האם אתה בטוח שזה כלים? כאן, תחסות, חנתי, אני מבין שאתה בהמשך הזמן תגיע ליבשה במשרה עבור. כאן שלוש שתיים חיובי, אני צריך להשת עבור. עשרים ושנית, האם אתה מדבר עכשיו על הרשת של עבור? 27, אם אתה מדבר עם תחסית, עבור. כאן תחסית אחת, 27, יכול להיות שבטעות זה רשת שנתנו לי, אם כן אני יורד סוף. אני נמצא כרגע כשני קילומטר מערבית לעין זיוון. כאשר כל העסק כאן שני קילומטר מכאן. אני נלחצתי על ידי טנקים שכאן ומעבר שהם טנקי אויב עבור. האם עכשיו יש לך קליף של אויב תקושי עבור? אני כעת עושה שם טאפ אם אתה עושה את זה איזה קומנד קארט עפוק עבור. אני לא צריך להשתמש לי עם שטויות כאלה. תגיד לי, יפה שלך אני ירוק עבור. שלילי לא מצויית בשום דבר עבור. עשרים ואחד כאן 11 של אגוזית עבור. שלום אגוזית עבור. רות עבור נושא מאחוריך ויבוא מכיוון השני, מכיוון מהפך יעלה למטה לקראתך אחד עם מספק שירים שזה לא לפגוע בו, האם ברור עבור? האם מכיוון נפח עבור? הוא יבוא מכיוון דרום צפון, אתה לא פונים דרום צפון אני מבין עבור שלילי, אני עומד על הכביש מזרח מערב עבור בסדר, הוא יבוא ממזרח למערב הוא יטפל בכלים עבור. הוא יטפל, אתה רק תרזות לו, הוא יטפל לו פרק, אתה יכול לראות לו הרשת או לא? אחד יכול להיות עבור, מה הרשת שלו? בלי שכבר אתה תלך אותו פעם, שום דבור. שלילי, המכשיר שלי לא בסדר בתדרים האלה עבור. הבנתי פה. שלום של אגוזית כאן 10 עבור. כאן שלום של אגוזית עבור. כאן 20, האם אתה יריץ עכשיו על איזה כלי במקרה עבור? שלילי, לא יפתי, אני עומד על הכביש, 2 קילומטר מזיוון, כאשר כלי כבד, עבור.
מפריעים, אני לא יכול לנהל רשת שיורים פה ואתם מפריעים לי, מה העניין לו? אני רוצה לטובתך, אני לא פועל נגדך. 41 שלי נמצא על יבשה, בין 44 לחניתים, עם שלושה כלים שלך. אם אתה זקוק להם ידיד, תראה להם ותצרף אותם אליך עבור. אחרי פעדויות שריך אותם, אני כבר קודם את הבעיות האחרונות שנשארו לי, אני מקווה תוך כמה דקות. בסדר, אז תדע לך שיש שם שלושה כאלה, אחד ישראל שלך ממשיך אליך. בצעת הנכנעד, אני מציע פריעה ברחובת לגשת לפתוח את המנוס של תחנת דרך לבלות, אתה יכול להגיד מילה פה. בצעת הנכנעד עבור. תרפות מוקד 20 עבור. כאן 4 עירות עבור. אני נתקלתי פה ואני רואה, אני תכף אגיד לכם אם בכל זאת או לא. בסדר, בסדר, 41 מאזין, ואם תצטרך אני אתן לו פקודה ואני אגיע אליך מיידית. עשרים אלכה, לזלוח את הרשת שלך פה. שלום בגוזית לכאן 20, מה אני עכשיו עבור? לא קראתי לך, אני מבקש כדי לזהות את הכלים שאירת לזיקוק או משהו עבור. שלוש, תפסיק לבלבל את הרוח, אתה מחזיק אותי. בכל הפיוטים אתה לא תהיה חסרי פוטנט, כי אתה לא פשוט. איפה אתה ראית שאיתך יש לי איתך ויורים פה פה? שים לב, בגזרה שלי לא יורים. יש כרגע מתקרבים אליי שני טנקים בטווח של 2,000 בערך. אני לא יכול לזהות בגלל השמש בעיניים, שלנו או לא. אני מבקש עוד זיהוי עבור. היו מתקרבים על הכביש עבור. כלי אחד נראה לי על השחור, כלי שני מצד שני באמצע. אני חושב שזה לא שלא יהיה, ואני תכף אבדוק סוף. אני לתחום ל-20 כאן ל-23 שדה פה. כאן ל-20 אותו לא. כאן ל-23, זה אחורה, עד הכלי שנפגע קודם, אין לי שם אגמר, אין שם אגמר, שני שם אגמר, שווה מסביבו, נשאיר מסביבו, נשאיר בו. האם על הגרש פגוע, לא? של גרמה, איפה עוד חרור?
לסלוק כאן 20 רוב, אורית אליו, תעבור לגרבע, תהיה תיסור איתו קשר, הוא יגיד לך מתי לנו אליו במהירות, האם ברור, לא? כדאי לקראת מהבאים לאחר, לפנות את הרגע אתה נמלאכה להיות מוכנים בו. תסדיר, תהיה מוכן ותעלה על רשת של גרבע, בשלב זה גם כן באזן הארוך. אורית גרבע טוב. ותסלוחית כאן 10 רוב. אורית אליו. יש פה בעיה, יש לשם כלים שנלחם להם אחד שלנו, עלה פרשת גרבע, תסוף איתו קשר, הוא יגיד לך מה לעשות, ועושים לנו לעד לצפונה, יש לשני כלים שצריך להשמיד עבור. רוטה, אני לא מזהה את הפרשת גרבע אצלנו. 57-70 עבור. רוטה. תסוף איתו קשר, והוא יגיד לך לעד לנו. סמר, סמר, סמר כאן משנה לסלוף, הוא דהר לו. מי קרא לי אבו? כאן משנה לסלוף. אני מצליח לקלוט את הקודקוד שלי. רוצה להודיע שאני נמצא עם ישיבה שלי. חמישה שלי, שניים של א', נמצא בצומת רפת כנגד אבו. רות, הבנתי. בסדר? תתקדם קצת קדימה, חכה, אנחנו עוד מעט, האם אתה מצודלה כפול ארון? שלילי, שלילי, יש לי כסליס, כסליס, רצוי מאוד שאני אתמלא היום. נחכה לפחות, אני כבר עמתים פה קרוב לשלוש שעות ארון. יחד יד ל-21, תיסור איתו כששם ותתקדלג אצלו ארון. עמתן ארון. שם אזור יבשה 52, נוגש אליו תדלג כפול ארון. כאן אין לי סלוח, ובוטיים, מה שלומך? מקומך משנה אבו. נדמה לי שאני רואה אם אתה הכבד שלך, אם רואה בן אדם אבו. כאן משנה שלי, הכלי שלי תקוע בלי נזל אדום, בלי ברצים ובלי צידות. לא רחוק מהמחנה, האם עוד אבו? אני שואל לך אין קודקוד אבו. קודקוד נמצא. מזרח על הכלי התקוע שלי, אני לא מצליח להשיג את הקשר הזו. אורית, אנחנו נמצאים אחד שאמרתי לך, בצומת למטה, כמו ברוסס. כאן עשרים, לא? הם אורזניק. שלום שלי גוזית כאן 20, לא? שלום שלי גוזית כאן 20, לא? שלוק של גוזית כאן 20 עבור 20 כאן לפלוג עוד עבור 20 כאן משנה לפלוג עוד עבור 20 כאן משנה לפלוג עוד עבור זה לפלוג עמצן כרגע שלוק של גוזית כאן 20 עבור שלום של גוזית כאן 20, עבור. שלום של גוזית כאן 20, עבור. שלום של גוזית, שלום של גוזית כאן 20, עבור. שלך. 20 כאן 40 ברשת שלך.
40 כאן 24 דלת, כנראה שעושים לשומע אותי סוף. כאן 40 זה לא סוף, זה צריך לאתר אותו ולהביא אותו למחשיר 40 ערוץ הרצורות. אמתן. 40, 20 כאן 40 רשת שלך, לא? 20, 20 כאן 23 דבר. 20 כאן 23 דבר. קהל 23 אלף. 40 כאן, 40 כאן, תחר קהלו. עשרים ושלוש, אין קרה כדלו. קהל עשרים ושלוש, אלף, חיובי, חיובי, טראפ 40, הוא לא. זה קרה שזו. את ברשת הזאת, ברשת זאת. רושו. הרבה פחת עשרים, הרבה. הרבה פחת עשרים, הרבה. הרבה פחת עשרים, ויש הסדר, הרבה. שמר, שמר, שמר כאן, ישנה לחלוף עוד העבור. שמר, שמר, שמר כאן, משנה לחלוף עוד העבור. כאן שמר. כאן משנה לחלוף. ניסיתי להתקשר עם 21. אני מציע לקשר את הקשר. האם קלטת קודם את ההודעה שלי עבור? אני נמצא בערך בצומת של קיר הנפט, קנבה, עם שבעה כבידים, מהם חמישה שלי, שניים של א', מצב הנוזל לא טוב, מחכים לפקודות עבור. משנה לפלוף, משנה לפלוף הוא. כאן משנה לפלוף הוא תבוא. אמתן. שמר כאן שלוש של אגוזי תבוא. כאן 21 הוא תבוא. אחד אחר הוא תבוא. כאן שתי פעמים חבוא. נקי יקר הוא. 40 כאן 20 ורשת שמר הוא. כאן 40, שים לב. שלושת או הכלים שהגיע 41 והם נמצאים בין יבשה 50 ל-44 קבל אותם אליך עבור. עשרים הוא פתקתי להם משימה, חיבקתי אותו אחד. אני רוצה עוד לעקר שני טקטים שאני חושב וחושב שמתחבים באזור סביבם. יש לי גם שם מספר נפגעים, אז הם יצטרפו כבר אליהם עבור. אוקיי, בסדר, בסדר, טוב. עכשיו יש לי 11 עם הרבה כלים, אמרתי לו שהגעתי 21 והתעדק אותו ודבר ראשון ארוך. בסדר, בסדר. משנה לפני חתיקות, אין לך דבר. חיובי ארוך. לחפש את 20, האם יש לך קשר טוב עם השלושה כלים ארוך? משנה לפלוף מ-21 על עצם ארץ ומחר. כאן משנה לפלוף. חסר לי דלק. חוץ מזה, אני מחכה לקודקוד שלי כבר כמה שעות. מחכה לתוספות עבור. אמתן. 20 כאן 3 לגוזית עבור. כאן 21 של שמר עבור. 20 כאן 11 של שמר עבור. כאן לפלוט 21, זהה את עצמך עבור. כאן 11 של דקר. האם מישהו קרא למשנה לפלוט עבור? כמו של 1, קצת יותר מגילת משנה כזו, באזור דרומה למחנה עבור. 21 חזור למערב עבור.
קו 21, עמוד שירית עבור. 21, כאן משנה לפלוף, עוד עבור. פרסה של שמר, ונמצא עם יחידת משנה גדולה, מערב על המחנה שהיה, מחכים לנושאים עבור. כרגע יש לי עוד חמישה כלים, אני רוצה שמשנה לבלוב יגמור לתדלק
ינוע פאי ואני אשים אותו במקום. בסדר, המשימה שלך לסתום את הציר הזה בכל מחיר עבור. הבנתי, אני אשור אותו, השמדתי פה כמות רצינית, אבל עכשיו אני מוכרח פה לפנות כמה פצעים שאני עוד לא מאתר היכן הם עבור. אוקיי, בסדר, עכשיו אני מבין שהמהומה קצת שכחה, וזה יאפשר לך לעבוד יותר בשקט. אם אתה זקוק למשהו, תגיד לי. אני יש פה חמישה ריקר, ארבע כלים שבשכחות במוסקן ליד הר זיוון, מתחיל להצמיד אותם, ואני מקווה שיסתדר להם עבור. אוקיי, אל תצפה לעזרה מהשכן שלך עבור. אני יודע שלא סוף. 20-27. איך רואה כאן שלוש של הגובית עבור? 20-27 עבור. תראו עוד עבור. ב-27, כרגע מהג'אבל שלימיננו, יהודי שחורך שש קדימה מערב טנקים, תמתן לו פן אחד, סוף. אני יודע, יש לך את הגזענו שגילו אותו ויורים את פנקו. 27, תדע סוף. תמתן לגוזית כאן מ-20 עבור. כאן שלטת לגוזית או עוד עבור. שם תמתן לי חצי שעה קודם עבור. אמור שנית עבור. האם אתה מזהה את הכלי שעשו על הכלי שאתה עשבת עליהם עבור? אני עושה קרב די קשה עם הרבה כלים שלהם עבור. האם אתה עושה שטרטות ושקשו לי עבור? הרוב אני נעה לקראת זה סוף. שלום של גוזית כאן 20 עבור? כאן שלום של גוזית עוד עבור. למעשה פרייטר כבר פגעו בכל הטנקים שם עבור. ראיתי מספר פגיעות, אני לא יכול לראות אם מכאן אם זה בכולם עבור. תעלה אליהם גם תצפית, עד תעזור להם ושלא יראו אותך, לא רוצה שתירה בהם יותר עוד עבור. נושא צומת אין זיוון עבור. עכשיו תראה בקשר, תראה, אני רוצה שתסרו ביניכם קשר, הייתי את זה כמו קודקוד שלך פצוח. על הכביש עבור. הבנתי, בסדר סוף. 20, כאן 3 של הגוזית עבור. 3 של הגוזית, כאן 20 עבור. כאן 3 של הגוזית, עוד עבור. אני מבין שאתה לא יורד, אל תראה עבור. לא נתתי בתצפית, הכוחות שלהם די גדולים עבור. כמה ריקים גדולים עבור? בסביבות 7 כלים עבור. יש להם פרייסים עבורים שנפלו, ועוד 3 כלים עבור חיים גולצים עבור. עבורות אני נהנה מהפגיעות עבור. אני אמור שלי נדבר.
אני צריך במהירות שתמלא לי דלק לכל הכלים שיש לך שיוכלו להיכנס לגזרה הרוע. אנחנו עושים בקפטר, פליפ פרפטיקים. אני נמצא קפטר, ממתין עם הפזלים עבור. אני התאמתי משנה להבין, כולל יש איזה 7-8 כלים, לא. קפטר 21, תראות, יש לו, הם נמצאים בציר כמו שאני אצטרף לשלוח מפה, אחר שזה את האמצעים, להגיר אליו, וזה דרך רחוק העבור. אני לא כל כך רואה אותו עבור. הבנתי בסדר.
תכף אני אסתכל עם הסיר פנוי. כאן 21, יש אצלי, עכשיו הגיעו ארבעה כלים כבדים. אני אנסה עם ארבעת הכלים האלה לעבוד בסיר עד אליך, עבור. בסדר, תנסה, ואני תזכור שאני נמצא. אני אהיה רצי אולי באזור יבשה, או קטקומבה, להתרגש ולהחליף מספר זו יבוא. כאן 21, האם אתה רוצה שאני אגיע גם כן עבור? כאן 21, האם אתה רוצה שאני אגיע גם כן עבור? שמישהו יראה שישנו שם את כל האנשים האלה עבור. כאן 21, אז שים לב, אני שולח עכשיו את ארבעת הכלים האלה להגיע לצומת יבשת פלא. אשלח לשם גם שני כלים של 30. לצורך אחרי שיעברו כלים הכבדים, לצורך הפינוי עבור. בסדר, הבנתי על שיסויים כבדים, שיסו בזהירות שכבדים מובילים בו. כאן 21, גם הפעמים האלה נמצאים ממש בצומת עבור. הם נמצאים שם באזור המחצבה, באזור המחצבה עבור. כאן 21, דפות בסדר. 20 כאן 3 לגוזית עבור. כאן 21 בערות עבור. תקשור קשר עם משנה לפלוך, יש לו הרבה כלים, חסר לו דלק, או שתביא אליו את הדלק, או שיבוא אליך, לא אכפת שיבוא אליך, תן לו מפות שיהיה מאורגן עבור. כאן 21 בערות יוצר את הכסף. האם אתה רוצה שבמקום שהוא נמצא, כפי שהוא דיווח לי, על ציר מחזה וגונן, ציר גונן, האם שם להגיע אין עבור? לא יודע כי אין לו מקום, ואני רוצה שיגיע, ואני רוצה לתפוס באזור מזיזה, פלא יבשה, לחסום את כל האזורים האלה עבור. כאן 21 דרות, צור איתו מיד קשר לסוף. 20, 20, כאן 3 של הגזית עבור. כאן 20 עוד עבור. הייתי מבקש, תגיד ל-21 ליצור איתי קשר, אני עומד פה על הכביש ויכולים סתם לדפוק אותי עבור. דורות, מה הבעיה עבור? אין לי דלק,
אין לי תחמושת במידה מספקת עבור, ואני צריך להתחבר אליכם איך שהוא עבור. כאן 21, אני נמצא רחוק ממך, אני עדיין לא בטוח אם הציר פנוי לתנועה, מיד אנחנו נעשה את הבדיקה, ואם זה יהיה אפשרי, אז אגיע בהקדם אליכם עבור. רות, אני נכנס לתוך המושב כדי לא לעמוד על הכביש עבור. כאן 21, רות סוף. כאן 23, רות עבור. כאן 40, איפה 20 שהוא עבור? כאן 23, נמצא, באמת, נמצא שקרה לו. מושנית. כאן 23, נמצא, לא פחות ממני, היום רוצה שקרה לו. שלילי, אתה יכול לדווח לי מה מצבכם עכשיו עבור? הרגעים כאן 23, פחותו. ראש המסלב גם תלצחת בן אדם תביא לשר בן צריך אותו. כאן 40 רות עבור. עכשיו אני יש לי פה 12 כלים, שישה דפקתי. מתחיל להקשיב, אני לא פותח. הבעיה כרגע זה אני מוכרח לאסוף פה ולפתור המון בעיות טכניות, כי עוד מעט אני מנהל לפי הפתרונות מאוד עבור. אני פשוט רוצה להתפגש איתך להסביר איך אבל תעבור. כאן 40 בסדר. אני יכול לנוע אליך על ציר מחזה עבור. אני נמצא כרגע באזור קרוב ליבשה 37 עד למתקום בעבור. כאן 40, אני נמצא באזור מחזה ישועה עבור. זה רחוק מאוד ממני, אני לא יכול לעזוב את המקום עכשיו, כי יש לי פה עוד קרבות ארוך. אל תעזוב את המקום. תסיים. האם המחנה שכח? האם שקט מסביב למחנה ארוך? כן, אבל בזאת שלהם נראות בגילים עוד 12 קהילים ארוך. בסדר, בסדר. אמרתי לשכנך הצפוני לקבל את האחריות עד הצטלבות פלג רשת, עד הצטלבות פלג רשת, אני מיד אטפל איתו בחסימה שלהם מצידו עבור. בסדר, הבנתי. הבעיה היא שפה יש גם כמה אנשים שם בשטח שכרגע לא יכול לפנות אותם, אני גם לא יתרו בדיוק את המקום שלהם. בסדר, מה זה אי אפשר, אז אי אפשר, אבל את הבעיה, קודם כל לפתור את הבעיה ואחר כך לטפל בדברים האחרים. האם 21 שלך יפה איתך כסף עבור? לא, ככה המצב בסדר, אנחנו השמדנו פה עכשיו קרוב ל-35 טנקים וממש כוחות מעטים, אז פשוט נבקתי שתדע, אני עכשיו ראשית כל פותר את הבעיה, 21 יצא איתי כסף, אני רוצה לרכז פחות או יותר את הכוחות באזור שאני נמצא לגמור כמה דברים, תדרוכים וממש תקלות ארוך. בסדר, עכשיו אנחנו נעלה אליך בציר יבשה כלים נוספים. אנחנו נעלה אליך כלים נוספים במשך זמן מסוים. אנחנו נעשה מאמצים לדחוף לך כל מה שרק אפשר לו. ברור, בסדר, אני... מה קורה בפרק דרך אגב ארוך? בפרק ארוך. ואם מה קורה בפלא, ארוך? איזה פלא? פלא מצפון או פלא מדרום, ארוך? פלא מדרום. זה כבר מחוץ לתחום שלי, זה כבר מחוץ לתחום שלי, שכן שלי כמוני, משחק שם ארוך. הבנתי, בסדר, אז לא רק שאני יכול להתארגן כללית באזור שדיברנו ארוך. חיובי, המשימה שלך חסימת יבשה בכל מחיר עבור. בסוף. משנה לבלוב כאן 21 א' עבור. כאן משנה לבלוב אותו לא. עמדת.
לבלו ואיתן 21. ולפי מה שאתה אמרת לי, אתה נמצא על ציר מחזה. אני נמצא על ציר יבשה. האם אתה חייב להישאר באותו מקום שאתה נמצא בו עבור? כאן משנרת. כאן קודקוד לאחרונה יש לי רואה. ואם יש רואה אחרת, אני יכול לנוע את הרומה. לא. כאן 21. ברגע פעמים הקודקוד שלך, האם אתה צריך להישאר שם? עוד שאתה יכול לנוע לציר יבשה, כי מבחינת ממני להגיע אליך קשה מאוד עבור. רוצה, כל הקודים לא מובנים לי, אתה יודע לי כרגע מפה. אני מבין מדבריך שאתה רוצה שאני אגש את הרוב עבור. כאן 21. האם יש לך קשר עם הקודקוד שלך עבור? שלילי, אין לי קשר איתו. האם יש לך קשר עם 20 עבור? 20 חיובי, אתה רואה את הזאת. אני רוצה שתברר עם 20, האם מקומך צריך להיות שם, או שאתה יכול להגיע לציר יבשה עבור? 21, לא צריך להגיע לציר יבשה, אין לו מה לעשות שם עבור. כאן 21, רות, אם כן לבלוב, נוע בציר מחזה עד לציר יבשה ושמתי בציר יבשה תמתין לי עבור. רות, אני מבין שכוונתך לציר הצר והישר עד ההתחברות עם הציר הרחב והשחור עבור. כאן 21 חיובי עבור. רות, מתחיל לנוע עבור מטח. סליחה, בריקות כל 30 אצלך עבור. כאן 21 שלילי היה ופנה לבדוק איזשהו אובייקט שכאילו ניתן לו כלפי דבור. מי נתן אותו אובייקט הרוח? כאן 21 לצפות בכיוון הדרומי כיוון ששם היה ללא תצפית עבור. איזה הרבה נתן לו הרוח? כאן 21 תכן מאוד עבור. כמה זמן זה היה עבור? כאן 21 לפני כ-20 דקות עבור. בסדר, סוף. 20 כאן 21, 30 נמצא על ידי, הוא שלח רק חלק משלו לבצע את התצפית עבור. אני רוצה שתעזר בו לכל הנושא של... מי שאומר לך שיש פינוי נפגעים ובדברים כאלה שחבר'ה יעבדו ויפנו כי זה חשוב מאוד כרגע, לא? כאן 21, הראו את העסק מתבצע עבור. טוב. לא יכול לבוא,
21, האם הוא משלך, אבל... היחידה הגדולה שלי, אבל לא מהיחידת משנה שלי. כאן 21, האם האנשים נמצאים שם בשמירה, אבל... כאילו, לא כל הזמן, הנה, אני מבינים את המטר הזו. כאן 21, רותי, תגיד להם שישארו בשמירה, אנחנו נבדוק את הציר הזה ונראה אם אפשר יהיה לטפל בו אחר כך מאוחר יותר, אבל... כאן משנה אשר, מצב לזה הזנת שלושה כלים של השכנים שלנו, גם כן במצב לא תכירים, עובדים כ-200 מעליו מזרחה, לא? כאן 21, טוב, אז שידעו ושיעזרו אחד לשני. עכשיו שים לב, ציר השחור, זה שאתה צריך להגיע אליו, קודקוד המשנה שלך יוצא עכשיו עם שלושה כלים כבדים וינוע בציר יבשה, בציר השחור. הוא יעבור את הצומת הזאת שאתה צריך להגיע אליה. הוא כנראה יגיע יותר לפניך, הוא ינוע עם שלושה כבדים ושלושה רכים יותר. הוא ימשיך לנוע על הבציר ואחר כך יעבור עם שלושה רכים. והוא יהיה איתך בקשר עבור. ראות האם היה ברשת הזאת. כאן 21, גם ברשת הזאת וגם ברשת הפנימית שלכם עבור. אז לי יש רק ציר אחד, כך שאני אוכל רק לעבור ברשת הזאת. כאן 21, ברות, אם כן תהיה ברשת הזאת, נזכור שהוא נוסע בציר עם שלושה כלים כבדים ושלושה כלים ארוכים עבור. כאן משנה ברות, אני נוסע עם ראש מלאי עבור. כאן 21, רוצה. 20, כאן 40. כאן 20, הוא תבוא. כאן 40, בואו נעש חושבים מחדש בעניין הבעיה שיש לך שאתה מלציר יבשה הזו. כאן 20, אני למעשה כבר כמעט קורא אותה, אבל אני לא חושב שהוא לפריע לי, אני גם כבר לא רואה וגם הוא לא רואה. והכלי שלי שם, מכיר שם בתוך ה... איזור שמה, אני בינתיים יורה עליה, ושלושת רבים כבר נשמע כירוק. שים לב, זה שאתה לא רואה, זה לא אומר שהוא לא רואה, יש לו מתקני ראייה. אני מציע שאם זה הולך, אז מהר לגמור וזה, אם לא, אז שיתרוצצו שם, חבל שאנחנו נפסיד אפילו כי אחד לא. בסדר, אז זה מה שאני עושה, אבל אני חייב לשמוע את המגע בשלב זה, לא. תיקולך, אני עוד פעם אומר, לא אכפת לי, תתרוצצו קצת, אתה חייב לחסום לי את האזור הזה של מחזי יבשה עבור. בסדר, אני אחסום לך באזור של מחזי יבשה עבור. כאן 21, רות, אני רוצה שה... שאתם תבואו גם כן אליי, תנו בציר יבש עבור. אנחנו בדרך. קודם כאן הרבה מרשת מחד בעבור. כאן 20, עוד עבור. כאן 40, שים לב, בציר מחזה, בכיוון שלך ממני, נעים אליך. 1, 2, 3, 4, 5 כמוך, 6, קבל אותם, אני לא יודע של מי הם, אבל הם כמוך בדיוק, קבל אותם ומהר תארגן אותם עבורך עבור. לא, אני מתקשר ישירות ב-21, זה נדמה לי כלים של אני כבר מעלה אותם למטה עם שני לבלור. אני לא יודע, הם כלים לבד, הם בלי תוספות. קבל אותם מהר עיר מחזה, הם באים אליך למחנה, מהר תארגן אותם, זה תוספת רצינית מאוד עכשיו, אבו. שדה של שני לבלות, צריך לבדוק את 21, עוד הפעם סוף. 21, שמעת את 40, אבו. כאן 21, שמעתי את 40, לבלות נעד בציר מחזה מכיוון יבשה, ומפה ממני יצאו עוד שלושה צמידים ושלושה פי יותר בכדי לבדוק את הציר וגם צורך פינוי עבור. רות, הבנתי סוף. תראה שכל כלי כזה שמגיע נעד בכיוון אליי, אתם תגיד לך שתגיד לי כמה יש מוכנים, אני אשים אותם סוף.
עוברים כאן 3 של אגוזים? 11 של 3 כאן 21, האם שומע עבור? לאחר שהוא יגיע הנה בחזרה מהפצועים
ואני בינתיים מרכז כאן את האמצעים, אני אנסה להתקשר אליך, להגיע אליך עבור. בסדר? אז כך תרגל את כל התפיסה של פלא והחזה, ותקלוק כל העשת הדלמות. כאן 21 עירות, האם אתה יכול לומר לי מקומם של 1 ו-2 ו-3 עבור? 1, 2 ו-3, כרגע, 3 קטנים, נסתרו לרוב הקטנים שלו שם תקועים, אנשים פולו, קשר ממש לדעת הוא, אני מצמין לא יודע מה קרה איתו, איבד את הקשר, בלי אחד שנרשם כאן תקוע ואין דיבה עבור. כאן 21 עירות עבור. עכשיו, סתם לא פתאום מהבוקר מאז שיצא. הוא היה בהפעלה של פצצה של 40 ולא יצא לי להתפגש איתו, אני לא יודע איפה הוא עבור. כאן 21 ברות עבור. שקודקוד גם כמצב בלתי ידוע, שלחתי לזרוק, נמצא כרגע בסיבה מול האזור של הקרב ששמענו עכשיו, באזור יבשה קלקל עבור. כאן 21, אם אמרת יבשה קלקל עבור, בדיוק חושם באזור הזה של סנקול, יש לו שני כלים ואחד בלי דלק עבור. כאן 21 רות עבור. עכשיו אתה מבין מה החשיבות העצומה של ריכוז כל הכלים כמה שאפשר, עם צלקים וכל הדברים הללו עבור. כאן 21 רות, נסה לעשות את המקסימום האפשרי עבור. עוד סוף. כאן משנה לפלוס מעבר כאן 21 א' אנטב כאן 21 רות עבור כאן משנה, אני כרגע נמצא רק תחות עבור כאן 21 רות להתארגן באזור השחור לכיסת שטח הגנה אני אגיע אליך עם אמצעים עבור אוקיי, אפשר, אפשר. כאן 21, האם נפגשת כבר עם קודקוד המשנה שלך, 11 עבור? שלילי, פגשתי בדרך כמה רכים, אבל אף כבד לא. כאן 21, תבחן שים לב, הוא גם צריך לעבוד ביעקות דרכך שם עבור. אפשר, אפשר. משנה לפלוס כאן 3 בתוך עבור. כאן הם בשני לבלור, אני כרגע נמצא על הרחת, על השחור פחד בצומת עם השחור הקרוב 21, 21, כאן 3 לגוזית עבור 21, כאן בשני לבלור, ודעבור בשני לשני, אמתם סוף 20 כאן, 84, קודקוד ממשיר ל-92, עבור כאן 84, קודקוד למכשיר 92, עבור כאן 20, ועוד עבור אמצן 20, כאן 92, מצפה עבור כאן 20, אני מתרגל עם התנשא ורקתי ואת כל הכלים יש דפי כלים שנשארו כמעט תקלות מספר נפגעים עבור כמה מסגרות יש לך פה? כרגע אני רוצה לארגן מספר שיספיק לי בקושי לאחד אני אראה איך נגמור עד הבוקר או לאחד משנה שלך או חיורי או ברור, אם קיבלת אמצעים לצורך זה או בשלב זה 21 שלי מטפל אנחנו צריכים לעשות ולתדלק הבעיה היא שפה אי אפשר לשלוח לחלץ עכשיו בגלל שיש משטחים שאי אפשר לשלוח עכשיו עבור ברור, האם יש לך מגע עכשיו? יש מקום אחד שהופסק מגע, יש 12 כלים, שמעתי 8 עד שהכשיך נשארתי את הכלים בעמדות וזה כאן 92, אחד אתה נמצא הכי מלך עבור כרגע אני אישית נמצא אנטן
לקבל איתם פנס. אם לא שאני כזו, אני רק מראי איזה בשביל לדעת, להגיד לך בידי. אנחנו, רוב קופ חוסר באזור יבשה, באזור קטקומבה, קצת קדימה, חוסר את יבשה ארוך. כאן 20, הוא טוב.
כאן 40, ביבשה 52, במחנה הקבע הזה, מתארגן כוח עבורך, עד כאן עבור, עוד עבור, כאן 40, מארגן אותו, שפי 23, אם אתה יכול, תשלח מישהו למקום הזה, ותוך שעה הם יוכלו לנוע אליך על ציר יבשה הזו. רות, הבנתי. האם אתה יכול לשלוח או לא? 21 שלי נמצא באזור הזה, לבוא. בסדר, אז שייכנס אליו, ייצור איתו קשר, יגיד לו את הרשת שלך, וכמו שהוא יוצא משם הוא שלך, וזאת מסגרת כמו שלך, לא. יפה מאוד, בסדר, הוא אומר, טוב מאוד, לא. אוקיי, אני רואה שקר לך. לא, לא קר, הכל בסדר, לא. בסדר, מה המצב חוץ לזה? חוץ לזה, הבעיה היא שמה שסתם לא נעים, זה שיש כמה חבר'ה בשטח, קשה עכשיו ללכת לשנות אותם, לא. האם אתה רוצה ירוקים בשביל זה? לא הבנתי מה זה ירוקים או לא. מאיפה שאני אישית באתי פעם. כן, בהחלט, אני מוכן לבוא. אני שולח אליך שניים כאלה, מלאים אנשים כאלה, ויסייעו לך בזה תוך רגיעות לך, תוך 10 דקות, רבע שעה בו. יפה, סוף. 21 בהנחת עושה של 3 עד אבו כאן 21 על הפנטט 11 של 3 כאן 22 אבו כאן 11 של 3 שים לב יצרתי חבירה עם משנה לפלוף הוא צריך סיוע של 19 ומוזלים ויש לו גם פצוע אחד לא קשה אני רוצה להמשיך למחצבה ולמצוא את הפצועים הנוספים, הם רואו כמו כאן 22, רות, מקומך כרגע לא כאן 11 נמצא ביבשה 39 עכשיו אני חושב ש21, עם מה שיש אצלכם יכולים לדלג לכאן, הם רואו תבוא כאן 22, עם כמה כלים אתה לא? כאן 11, אני באתי לפה עם שני חצי כבדים ושלושה כבדים שלקחתי מהמקום שאתה נמצא כאן נמצאים עוד אנטן כאן נמצאים עוד 4 כבדים, חלקם לא תקינים של משנה לפלוף, היו תבוא רות, מקומו של משנה לבלוב כרגע לא כאן 11, אמרתי לך, יצרתי חבירה איתי, אבור רות, חבירה אפשר ליצור גם בקשר אם כך, משנה לבלוב רק עם 4 כלים, אבור כאן 11, למעשה הוא איננו המשנה של לבלוב הוא אחד האחרים ביחידה הוא נמצא עם 4 כלים כבדים לא אורגניים שלו שאסף אותם בדרך, עבור לא חשוב, אבל הסך הכל זה רק 4, עבור כאן 11, יש 4 שלו פלוס 1 בודד יש תקין עם נוזלים ואנשי צוות, עבור רות, המשימה שלך ושל משנה לבלוב האם משנה לבלוב הוא בעל הכשרה כמו שלך או לא? כאן 11 הוא קצין, אמור רות, המשימה שלך ושל משנה לבלוב זה לבלום ולחסום את צירי יבשה בחיבורים עם פלא ועם מחזה כאשר משנה לבלוב יחסום במחזה ויבשה
על הרחפים, התפרס. כמו כן, אתה באזור הצומת, מצד צפון על הרחפים תתפרס. תנסה לחסום ולהתפרס בצורה כזו שתוכל עם השלושה שיש לך לתפוס רוחב כמה שיותר גדול, כמובן בתנאי הלילה עבור. כאן 11, עירות, אבל משנה לפלוף אין לו נוזלים, צריך לקבל את הכוח שאצלכם לקורות בשביל לתת לו נוזלים, עבור. עירות, הכל ידוע, אם הבעיה היא של נוזלים ופתנים ושל 19, הכל מטופל, יגיעו אליהם. הבעיה תתחיל אם אין לו לאייש את הכלים האלו, האם יש לו מלא עבור. כאן 11, לזה חיובי עבור. רות, אם כך, תגמור לארגן שם את הנפגעים לפינוי. 21 ינוע, או מישהו של 21 ינוע מאזור יבשה 52 עם אמצעים ויפנה את כולם לאחר מכן למטה עבור. כאן 11, עירות, אני נוסע עם הכלים שלי למחצבה כי 20 של דיווח שיש שם פצועים עבור. חיובי, אבל אתה לא צריך להיכנס עם כל הכלים שלך לתוך המחצבה, יש לך בשביל זה את שני הרכים שאיתם אתה יכול לפנות, ושניים קלטים אתה כבר יכול להעמיד את החסימה עבור. כאן 11 עירות סוף. 21 כאן 22 עבור. כאן 21 עד לפנטן. כאן 21 עירות עבור. כאן 22, 40 הודיע שביבשה 52, 23 של טופי מארגן עבורנו את כל הנושא הזה של האמצעים וכו' וכו'. האם אתה במקום ומעודכן עבור? כאן 21, אני לא בדיוק באותו מקום, אבל יש לי כבר ריכוז של אמצעים ואני כבר יוצא עם האמצעים על היחידות עבור. רות, אני חושב שכדאי שתבדוק את זה לפני כן, כיוון שהסוף יהיה שיגיעו גם מ-23 של טופי וגם אתה, האם זה לא אותו הדבר עבור? כאן 21, מי זה 23 של טופי עבור? במחנה הקבע שביבשה 52 מתארגן העסק הזה, מי הוא אישית אני לא יודע, אני יודע לפי הכרטיס הירוק בדיוק כמוך. כאן 21 אני רוצה לברך, בינתיים אני דוחק את מה שיש לי כאן ויש לי בינתיים מספיק עבר. רות, האם אתה מעודכן לגבי 11-3 ומשנה לבלוב עבור? כאן 21 אני מבין שהם יצאו קשר עבור. חיובי, הם גם קיבלו הנחיות, משנה לבלוב יתפוס חסימה באזור ציר מחזה יבשה. באזור ציר מחזה יבשה, כאשר השתדל שהמחנה לא יסתיר לו, לא יעבור את את היבשה דרומה. לא יש ארבעה כלים שזקוקים לנוזלים ולביטנים ול-29 ול-18 גם כן אחד. זה יהיה מקומו, אז ברגע שאתה מתחיל לנוע או שולח את זה, שייצור קשר עם משנה לבלור ובעזרת סימנים שיכולן אותם אליו. כאן 21 פירוט, יהיה קשר אלחוטי, והאם 11 המשיך לנוע לעבר הפצועים? חיובי, 11 קיבל גם כן הנחיה, הוא חוסם את ציר יבשה פלא מצפון ליבשה. בשלב זה הוא נכנס עם כלי אחד כבד עם שני ערכים למחצבה ומנסה לפנות את הנפגעים עבור. כאן 21 פירוט, יש לי עכשיו איתי עוד שני קלידים והייתי רוצה שתברר עם 40 שישאיר עוד שני קלידים בקצת יותר נמוך קצת יותר מערבה מיבשה 52 להפתיע
בקיר, האם ציוני שאתם השניים הגדולים יסתם גם להמשך עבור? רות, אנחנו נבדוק, ופרט השניים האלה, אני מבין שיש לך עוד שניים שלך. שיגרור. רות, עם השניים האלו, אתה תגיע אלינו, אני מבין עבור. שיגרור. רות, תקבל תשובה מ-40. עד כאן. 21 מ-19 של הקרוב. כאן 21 אלף, מי קורא לו? כאן 19 של דקה לו. סתם קצת, 19 כאן 21 אבות. כאן 19 של דקה, עם 5 כלים על השחור, לפי מה שנאמר לי, אני בערך 400 אחריך, האם להמשיך לנו עבו? כאן 21, אם אתה נמצא, אני מערך של שחור, למשך 52, אז נו, אני נמצא במשך 52 סוף. 21, כאן 11 של דקה. 21, כאן 11 של דקה. כאן 21 אלף, מי קורא פה? כאן 11 של דקר. כאן 21 אלף, אל תד. 21 רוטובור. כאן 11 של דקר, אני נמצא עם הכוח הגדול שמתרכז ליד מחנה הקבע ואישית ממוקם מדרום ליבשה בו. כאן 11, מכיוון שאין לי את התופעה הנכונה, אני נמצא דרומה מערב עלי 20 אבו. כאן 21, גמור עוד פעם מערב עלי מעבור. כאן 11, נמצא מערב ליבשה מחזרו. כאן 11, כאן 21, גם אני נמצא מערב על יבשה מחזה, אבל באיזה מקום אתה נמצא עבור? אני נמצא במקום שיש את הריכוז הגדול שנאמר לך להעביר אותו על עבור. כאן 21, נסה לצאת מה זה נקרא ריכוז הגדול, בינתיים זה לא ברור לי עבור. לראות שזה גרע יסמן לך עכשיו. 21 כאן 22 עבור. כאן 21 בעזרות עבור. כאן 21, האם אתה כבר יצאת על הדרך עבור? 30 זין, האם אתה כבר יצאת על הדרך ותשע בעכשיו מעכב אותך עבור? 20 לכאן 42 עבור. כאן 22 עבור עבור. אני נמצא פה אצל משנה סיון, הוא שלח שני כלים אליך לצומת יבשה, לצומת יבשה מחזה, משם הוא יפנה קצת למזרחה, תקלט אותו ותקבל אותו לעבודה שלך עבור. היום אמרת לצומת יבשה מחזה עבור. חיובי, במקום כללית בו אתה נמצא עבור. רות, אבל הוא ינוע אחר כך על יבשה מזרחה בו. חיובי, ינוע על יבשה מזרחה, אתם מיד צריכים לחכות לו מיד אחרי הצומת ולקלט אותו בו. רות, אבל אנחנו לא בדיוק מיד אחרי הצומת. אנחנו קצת יותר מזרחה בו. רות, תציין מקומך, והוא יגיע לשם בו. רות, ברגע שיתחיל לנוע, שיקרא לי בו. רות, הוא שם בסוף. 42 דבר נוסף עבור. כאן 42 עבור. אז האם נתן בזמנו הוראה להשאיר שני כבדים על יבשה מערבה מיבשה 52 הרבה? האם אנחנו לא יכולים לקבל אותם עבור? רות, אני זוכר, אמתן, אני לא על יד 40 והוא נתן פקודה. נמתין, אני עובר אליו, הוא ייתן לך פקודה שונה במידה ויוצא עבור. לא טוב. 21 כאן, 22 עבור.
כאן 21 א', לפני 2:30 בזהר, האם קיבלת הודעתי בקשר לקשר בינינו לא? כאן לבלור שלילי עבור. כאן 30 בזהר, במפגש של הצירים על השחור, אדם שלך לנצנץ ולחכה ולחלט את הכלים עבור. הישר עבור. כאן 30 זהר, מקווה מאוד כי 10 אצלך עבור. רואות מחכה לך ליד רעתי עבור עבור. כאן 30 זהר, אני לא רואה כי בוער עבור. משנה לבלוב כאן 22 עבור. כאן משנה לבלוב אותו עבור. בזמן שאתה עוסק בהתארגנות, לא כל הכלים יחד, אלא בהדרגה. ומה שאתה יכול לעשות עם אותם כלים שיהיו בעמדות, אתה יכול לבצע, אבל אתה תדאג להשאיר כל הזמן כלים בהפעלה מיידית עבור. יו יו. לא טוב. מה 22 משנה עבור? מה עם קודקוד שלי עבור? משנה לבלוב, הקודקוד שלך הוא מהבוקר היה אינו, הוא היה בזכות מישהו אחר ואין לנו אידיוט לגביו עבור. מה יישב? 30 חלט כאן 30 זין, האם כל שעורה בצורה לפניך עבור? כאן 30 חלט, חלבי הכל בסדר סוף. 21 כאן 22 עבור. כאן 21 אלף חמצן. יכול למכון משנה ציון, איך נשמע לו? משנה ציון כאן 22, אם קראת לבור. משנה ציון כאן 22, אם אתה כבר בתנועה אלינו לבור. לא עוד דרך פעם שיש פה אותו. דבר לאט, דבר ברור, למור שני תבור. כאן משנה ציון, בעוד 2-3 קצוות, בדרך הלכה לו. ערות סוף. 21. 22, 22, כאן 21, רבות. כאן 22, האם עם אלו שאתה שולח יש לך גם מהנוזל השני, לא רק מה שבא בשבילנו או לא? כאן 21, אם אתה מתכוון למה שיש אצל השכנים שלנו, יש לי כלי אחד כזה עבור. ערות אם כך זה בסדר, סוף. כאן 21, האם אתה רוצה שאני אשלח לך כלי אחד כזה עבור? חיובי, חיובי. כאן 21, האם זה אליך במקום שנמצא ה-20 עבור? חיובי למקום שנמצא ה-20. כאן 21, רוצה. כאן 21, רוצה עבור. האם אתה בדקת מה זה עם 23 של טופי ביבשה 52 עבור? כאן 21, בינתיים לא, אני עוד כאן די בעבודה מרובה עבור. רות, יכול להיות שאני טעיתי במה שאמרו לי, אני בודק פעם נוספת ואני אתכן אותך סוף. 21 כאן מברג של 3 עבור. כאן 21 רות עבור. כאן מברג, נפגשתי עם משנה של לבלוב, יש לו פה 6 כלים, וזה ממש לפני המחצבה, והוא שלהם נוזלים עבור. כאן 21 אמור שני בכל רם יותר עבור. כאן 11, שים לב, נפגשתי עכשיו עם משנה אורגינלי לבלוב, האם רות עבור? כאן 21 רות עבור. כאן 11, יש איתו 6 כבדים תקינים אשר צריכים נוזלים, האם רות עבור? כאן 21 כבר יצאו עבור. כאן 11, יפה. האם אתם רוצים שאנחנו נחכה פה בכדי לקבל את הנוזלים או לעשות משהו אחר עבור? כאן 21, האם אתה נמצא בלבלוב או שהמשכת לנוע על המשימה שלך עבור? אני עזבתי באותה קבוצה ראשונה של לבלוב ולכיוון המשימה, ונתקלתי בקבוצה השנייה של לבלוב, כאשר כרגע אני נמצא על ידה, עדיין לא הגעתי למחצבה עבור.
כאן 21, האם זה לבלוג נוסף שלא היה ידוע עליו עבור? כאן 11, הלבלוג הראשון שפגשתי ועליו דיווחתי ל-22 לא היה ידוע לכם. הלבלוג, משני לבלוג שאצלו אני עכשיו, הוא זה שהיה ידוע עליו עבור. כאן 21, כמה טילים יש אצל הלבלוב הזה עבור? אצל הלבלוב שעכשיו אני אצלו יש 6 כבדים תקינים, אצל הלבלוב הקודם היו 5 כלים, לא כולם תקינים, צריכים 19 וגם פצוע לא קשה אצלם עבור. כאן 21, האם הלבלוב השני נמצא בציר... על יבשה עבור? כאן 11, הם כולם נמצאים במרחק של 300 מטר אחד מהשני, רק אחד לא יודע על השני עבור. כאן 21, רות, יש להחיות אותם או לקרב אותם אל הציר על מנת לדווח על זה ל-20, כי 20 חייב לדעת על כך עבור. כאן 11 רות, אבל האם אתה רוצה שנחכה פה לנוזלין שלך עבור? כאן 21, אתה מדבר בקול רם, בקול נמוך, אינך נשמע עבור. כאן 11 רות, מדווח ל-20, אבל האם אתה רוצה בינתיים שימתינו כאן לנוזלין שאתה שלחת עבור? כאן 21, אני שלחתי נוזלים לציר מחזה יבשה. אני יכול לשלוח עוד נוזלים לפלא יבשה, ואני שולח, אבל הם צריכים להגיע לציר יבשה עבור. כאן 11, על ציר יבשה. עבור. כאן 21, רות אסוף. 20, כאן 11 של 3, הודעה, עבור. 20, כאן 3, עבור. לסלוף כאן 31, עבור. 20, כאן 11 של 3, עבור. לסלוף כאן 31, עבור. כאן מסנסיון, עבור, חלוף, עבור. כאן 31 עבור. כאן 31, כאן 11 של 3 עבור. כאן 21 רות עבור. כאן 11 של 3, לא הצלחנו להקים קשר עם 20 עבור. כאן 21 רות, כמה כלים אמרתם שיש שם עבור? כאן 6 עבור. כאן 21, רות עבור. כאן 11, נא עכשיו למחצבה עוד חצי קדימה לאתר את הפצועים. נמצאים איתי כרגע 7 כבדים של משנה לבלוב, שהם כולם קצינים, עבור. כאן 21, חיובי מאוד, עבור. כאן 11, רות, אבל רצית שהודיע ל-20, רק שאני לא מצליח ליצור איתו קשר, עבור. כאן 21, רות, אבל כשתגמור תביא אותם לצומת על מנת שהם יוכלו לקבל את כל האמצעים שיש איתי כאן, עבור. כאן 11, רות. 21, כאן 30 זה עבור. 30 זין, כאן 21, עבור. כאן 30 זין, הקמתי קשר עם לסלוף. הכלים מטפלים בו. מקומו המדויק כ-300 מטר אחרי מפגש יבשה מחזה בפיתול הדרך עבור. כאן 21, רות, עבור. כאן 30, זין, יש עוד כלים מסביבה באזור לו. כאן 21 שלנו, עבור. כאן 30 זין, חיובי. מדוע הם לא מתכנסים עבור? כאן סיסים זין, יוצאו לכל מיני משימות קטנות, חיפוש אנשים שלנו וכינוסים עבור. כאן 21, רוצות.
21 רוטבות. כאן 20, אני הבנתי מ-40 שמכינים לנו לאור המצב התקלות, מכינים לנו יחידת משנה שלמה באחריות של 23 של טופי. האם אתה יודע על זה משהו עבור? כאן 21, אני מיד מברר מה זה 23 טופי, כי אני לא יודע מה זה. ובמידה ואני מברר, אז אני אדע על מה אנחנו מדברים עבור. טופי זה היחידה שיושבת פה קבוע, אחות שלנו שיושבת פה קבוע עבור. כאן 21 רות עבור. תבדוק את זה עם 22 או עם 41, כי זה חשוב מאוד אם מכינים לנו דבר כזה עבור. כאן 21, רות, אני אנסה ליצור קשר ולראות מה יש ומה נעבור. איך בינתיים התחדם כל הארגון נעבור? כאן עכשיו אנחנו יוצאים אליך, 11 של 3, גילה שבפל יבשה ישנם שם עוד 6 כלים של לבלוב, החצי השני עבור. בסדר, אנחנו ידענו עליהם. אז כמה כלים יש לו כבר עכשיו עבור? כאן, שם יש לו 5 כלים ועוד 6 כלים ועוד 3 שהוא הביא איתו. אני שולח מפה עכשיו עוד 3 כלים וזה אליך עבור. הבנתי, תבוא אליי, תגיע בסוף לשוחח ונראה בדיוק מה קורה עבור. כאן 21 רות, אנחנו עכשיו מתארגנים כשיירה אליך ובדרך נשמיט לכל מיני מקומות שצריכים וניפגש במקום עבור. בסדר, האם יש לך גם כולל השלמות, תחמושת ודברים דומים עבור? חיובי עבור. בסדר גמור, אתה בא אליי, אני מבין, עם 3 כבדים עבור. חיובי עבור. כי אני רוצה פה לעשות החלפות ש-19 יתחיל לעבוד ולתקן עבור. האם אתה זקוק ל-19 עבור? ודאי שאני זקוק ל-19, כולם זקוקים ל-19 פה עבור. אוקיי, עבור. עוד סוף. 21, כאן 11 של 3, הודעה עבור. כאן 21 א' אנטן. כאן 21 רות עבור. כאן 11, הגענו למחצבה. יש פה כלים שלנו כבדים, דפוקים, חלק במצב שרוף. אנחנו מארגנים, מה שלא רואה פה בינתיים, נפגעים שלנו בחוץ, מארגן פה חוליות צריקה לראות מה אפשר למצוא פה משלנו עבור. כאן 21 רות עבור. כאן 11, הודיע לך שנית סוף. כאן שלוקח את ה-19 שלך ואני אשאיר אותו שם במקום שאתה נמצא כרגע על מנהל לסייע לטפל בכלים שישנם במקום, עבור. תודה רבה. 22 כאן לפני סיום עבור. עבור תמור. נמצא על המחצבה. תמשיך לנוע. לאן עבור? על יבשה עבור. עבור תלו אותו. מזרחה. עוד יש לו ללמר פה בלי צירו. כאן 22 יש פה כבדים ואנחנו רואים אותך, תמשיך לנו, אתה עוד 500 מטר אצלנו, סוף. 22 כל משנה שעברו. לא תבור. מסמס לי שעבר אותך לא. תמשיך לנו, אני אנצל את לך, אתה תזהה אותי סוף. בסדר, יש מהם כאן משנה שעברו. לא תבור. האם אתה יש מהם כאן יבור? אמור שני דבור. הגעתי לשני כבדים, אתה ראים אותה איתה או לא? אני לא עם אלו שאתה רואה. האם אתה הגעת אליהם ויש לך קשר גיבוי איתם עבור? זה נמצא לב עבור. כמה מהמחצב עבור? מעל 500 מבורך.
תקנה בבקשה על הקודקוד רות, אין צורך, תמשיך לנו, אני אנצל אותך כבר סוף. האם אתה נמצא על הציר לרון בלובו? אני נמצא על הציר 100 מטר מהציר צפונה. אני אראה אותך ברגע שתגיע, אני אנצל אותך סוף. האם הציר לרון בלובו? חיובי. 20-20, כאן אחד עבור. קהל 20, האם מדבר אחד במקור יבוא? כאן אחד חיובי עבור. אני רוצה להגיד לך ששימחת אותי עכשיו מאוד מאוד, כי דאגתי לך עבור. כאן אחד מצטער, את המצב אתה יודע עבור. יודע מאחור, מה שלומך עבור? זאת אומרת, הכל בסדר, הכי רק החלק העבר שלו פגוע לגמרי. סיפור איכשהו לנוע עבור. היית יכול לעבוד איתו לך או שכדאי להחליף אותו עבור? לא, הוא מושפט לגמרי, רק עכשיו אולי לדבר איתו קצת עבור. הבנתי, בסדר גבור. איפה אתה נמצא עבור? אני כרגע בצוות נפח עבור. איך הגעת לשם עבור? ברגל עבור. ומה עם כל האנשים שלך הגיעו איתך עבור? חיובי עבור. בסדר? אז עוד מעט, תנסה 21 יעבור דרכך לעבור אליי לדברים, אז תבוא אליי, אין ברור עבור. מקומך עבור. נמצא בצומת, אני אעצור אותך בצומת, כרגע נתניה, לא זוכר, קצת לפני הצל הגבוה עבור. כאן, חדות, האם ממקומי מערב או מזרח, מצפון או דרום עבור? הכלים שלך נמצאים קצת צפונית מזרחית לי עבור. כאן אחד רות, סוף. 21, כאן 30 זין עבור. 30 זין עמתם, 22 כאן משני שיער עבור. רות עבור. רות, האם אתה יכול לנמצא עבור? האם אתה הולך רגלי עבור? זה נמצא על חצי כדי, שים לב לפני שלך. מזהה, המתן לנצנץ בכלל חזרה. אוקיי, זיהיתי אותך כבר, במקום שאני נמצא יש בצורך הדבר. רות, תגיע איתו לעינה. רות, מצב לא כל כך טוב, האם אפשר לחזור איתו מפה לרבה? רות, כתוצאה משמחה, אז אתה יכול באמת לפנות אותו לצומת, למחצבה, נדמה לי ששם מפנים את השאר, ואחרי שאתה מפנה אותו אתה צריך לנוח. ומה קורה לשמחה עבור? כי זה שהעיקר שהיית צריך לחפש פערים שלהם עבור. האם קורה שאתה היית צריך לחפש עבור? שלילי, לא אותו היית צריך לחפש, זה שהיית צריך לחפש והוא היה עיקר בריא ושלם, אבל יש עוד כמה שצריך לבוא. רות, אני מזה את הרצומת ואני חוזר עליך. אז רות, תודה סוף. 4-4 כאן מברג, אני שומע בו. מברג כאן 4, שומע בו. נו, הסוף. קהל 30 זין, האם 21 מדבר עבור? חיובי עבור. קהל 30 זין, האם קודקוד? קהל 21 שומע עבור. קהל 30 זין, אנחנו מטפלים בריסוף. דרוש לנו ל-19 דרוש אדם בשם דני, עם כל הכלי העבודה שלו, שיעלה למפגש שלו. כאן 21, מאין הוא דני זה עבור? דני שייך ליחידה של 19, ושיביא את כל כלי העבודה לחשמל עבור. כאן 21, רות. משנה ציון כאן 22 עבור. קהל ומשנה סיון, אין לזה איתה לפני שתי קטנות, שלושה זקוקים יורטים דרום הערבו. שלילי יבוא. רות, יכול להיות שלגבי חוזר לא משהו, לגבי זה לא אומר כלום. רות, מה המצב עם הפצוע בו?
לדעת, אני בדרך כלל לא מחצבה, צריך רק לבדוק אם אין בקרדים פה או עוד קצינו. רוט, בודק כאן 22 יבוא. מברק כאן 4 עבור. 4 כאן 21 עוד חלנו עבור. כאן 4 ישר סוף. 4 כאן 21, שים לב שבדרך יש לנו יסודות שלנו, לא להתלהב. סוף. לפלוף, לפלוף משנה כאן 21, אין שומע עבור. 11-23, אני שומע עבור. כאן 11-3, הוא תבוא. כאן 21, אני עכשיו נע בקיר יבשה, עובר דרככם עם הרבה כלים עבור. הוא תבוא. כאן 21, סוף, לפלוף משנה כאן 21, אני שומע עבור. 21, כאן 30 עבור. כאן 21, הוא תבוא. אני מבין ששכחת אותי קצת, הייתי שקט, מה? אני יכול לעזור לך, אבל... כאן 21, אתה יכול לנוע אחריי את השיירה, ובוודאי תלידי תורדת בדרך עבור. האם אתה בראש, אבל? אחרי הקלידים עבור. רואות, אני אקים פה את החבורה ואני משיג אותך. סוף. 21 של שמר, 21 של שמר, כאן 25 של טופי, עוד עבור. כאן 21, רות עבור. כאן 25, קיבלתי מ-40 של זנית, שאני עובר תפתו לך. האם זה נכון, ומה עליך לומר לי, עבור? כאן 21, מקומך עבור. כאן 25, אני במכלאות האחורים שלי עבור. כאן 21, מה האמצעים שיש לך, אמצעי 19-29 עבור. כאן 25, כרגע אני נמצא במכלאות עם כוח אבטחה ללא כל אמצעים. אין לי כל אינפורמציה לגבי הסדק שלי. אשמח לקבל ממך. וגם אם תרמוז, מי אתה עבר? כאן 21, להתקשר איתך יותר מאוחר. 21, אני אשנה בכל לתשתן עבור. 21, כאן 11, הודעה עבור. 11, אנטם, 20, מברק כאן 21, האם בתנועה עבור? 21, כאן 30 עבור. כאן 21, לא תעבור. 21, אין שומע 30 עבור. כאן 21, רות עבור. כאן 30, נמצאים על ידי שני בחורים עם ציוד של 3 למכשירים כאלה כמו שאנחנו עכשיו מתעסקים. האם לקחת אותם איתי עבור? כאן 21, אם זה מה שאנחנו מציעים איתנו, אז אין צורך שלי עבור. אישי הסוף. 4, כאן 21, מדוע נעצר בעבור? 21, כאן 4, רות עבור. כאן 21, מדוע נעצר בעבור? כאן 4, עושים אותנו כוחות שלנו, אני ממשיך עבור. 21 של שמר, כאן 25 של פורטי עבור. כאן 21, רות עבור. כאן 25, הגיעו אליי 6 קנים, חלקי חילוף, לתיקון ולהחלפת הכלים הצהובים שלי. אני רוצה לתקן באמצעות ה-39 שלי לשעבר עבור. גם 21, אני עדיין ברגע זה לא יכול לטפל את הבעיות שלך. אני יכול עסוק מאוד, אחר כך אני אתקשר את הבעיות. כאן 25, אני מבין שעד להודעה חדשה אני עצמאי עבור. כאן 21, 25, מה חזור שלי את ההודעה שלך עבור? כאן 25, חזור שלי את עבור. 21, כאן 11 של 3 הבא עבור. כאן 21, רות עבור. כאן
כאן 11, גמרנו את הצריקה, יש כאן פצוע אחד שאנחנו לוקחים אותו איתנו, ושאר אין מה לקחת, עבור. כאן 21, מה זה נקרא, אין מה לקחת, עבור. יש כאן כנראה שתי הרוגים שלנו, ועוד כלי כבד אחד שאי אפשר לעלות איתו כי הוא דולק מבפנים עבור. כאן 21, יש לסוף גם את החללים עבור. כאן 11, אי אפשר, זה בתוך כלים שרופים ודפוקים, ולא בר ביצוע עבור. כאן 21, כן, תשאיר את זה יותר מאוחר עבור. כאן 11, אמור שני תבור. אם כן, תשאיר את זה ליותר מאוחר ותרכז את כל הכלים למקומם עבור. כאן 11, רות, האם אתה רוצה שנרד חזרה למקום הקודם או שנחכה פה לפיתוק עבור? כאן 21, להגיע ליבשה ולחכות לפיתוק. ואחר כך תשאר אותה בינתיים במקום, תשלח את הנציגה למקום שהיינו קודם על מנת שיטפלו בו שם עבור. כאן 11 עירות, קודקוד של אחד נמצא איתנו, הוא הגיע רגלית אלינו, עבור. כאן 21, אני יודע שאני אמור להתקן את האחות לעבור. כאן 11 עירות. ארבע, כאן 21, האם הייתה בתנועה עם שלושת הכלים שלך עבור? כאן ארבע, שלושת הכלים שלי מאחוריי, נעצרתי כדי שתדביקו אותנו, אנחנו על הציר הלבן הבולט עבור. כאן 21, רות, אני כבר מתקרב אליך עבור. 21, כאן 32, אני בזמן קצר גומר עם טיפול בשבעה הכלים שהיו כאן עבור. כאן 21, אחרי שאני אעבור אותך עם כל הכבודה, אז תוכל להמשיך לחזור. ארבע, המשך לנוע. ארבע, המשך לנוע. סוף. 21, כאן 30. אני אומר שנית, יש שערה גדולה שעומדת באזור העקים. אני חושב שהם פשוט נעתרו אחרי קבוצה של בינונים שעומדת שם עבור. כאן 21, אני יודע שעומדת כמה, צריך לעקוף אותה ולהמשיך למצוא. אם מהכלים שלנו נעצרו, תעבור אותם ותניע את כל הכבודה הזאת קדימה עבור. האם כל הכלים המובילים, חוץ מהבינונים, הם שלנו וצריך להניע אותם עבור? כאן 21, רק האלה שנושאים איתם תספוקת עבור. עוד אם ככה אני אסתובב ואנסה להזיז אותם עבור. כאן 21, רצון. 20 כאן 40 א' ברשת שלך עבור. כאן 20 א' עבור תמתן. כאן 20 עוד עבור. כאן 40. אני מקווה ששמת לב שכדאי להבטיח גם את פלא, את פלא ומחזה כלפי דרום עבור. חיובי, אני מבצע את זה כבר, לא. כן, שלא נורא כל כך, אבל שלא תהיה הכנסה צדדית עבור. בסדר, אני עושה את זה, רק אני אגמור יותר להתארגן, אז אני אציא. הבעיה היא שמספר הכלים, אז רובה מצלם לעמוד לפנים ולא בגרוף מאחורנית, אבל אין דבר עבור. בסדר, כמה שאפשר לגופים, אבל שתהיה התראה לפחות על שני הקירים האלה לכיוון ההוא. שמעתי כל מיני ברבורים עם טופי, האם העניין נזכר עבור? אני תכף אדבר עם 21, בינתיים הוא מטפל בדברים. אני מבין שהם מכינים לי עוד יחידת משנה אחד עבור. נכון, יחידת משנה גדולה שלך עבור. מצוין, כי זה ממש נחוץ לי, עבור. אוקיי, אם לא קר לך, תהיה בריא. מה היתרונות לגבי המוצב הגבוה מאתמול עבור? שליליות. עוד סוף. ארבע כאן 21, המשך לנו הסוף. 21 כאן 30 עבור.
כאן 30 עבור. כאן 21 רות עבור. כאן 30, אני בא עם כמה כלים של 15 א' שלך, רוצה לדעת עד לאן לנסוע עבור. שלושים הל כאן 21, לא שמעתי כלום עבור. כאן 30, בא עם 15 א' שלך, רוצה לדעת עד לאן להגיע עבור. כאן 21, אני לא מבין אותך כלום עבור. שלושים כאן 21, האם שומע עבור? שלושים, שלושים כאן 21, האם שומע עבור? 21, כאן 4, נדמה לי שכעת עברתי את האפר הרחב עבור. כאן 21, נכון, תמשיך על הנסוע עבור. כאן 4, ישר פה. לפלוק משנה כאן 21, אם אני עובר כרגע להיות לך עבור. 21, כאן 4, הדרך מתעכלת בחדוש כמו לעבור. כאן 21, זה הכל בסדר, אמשיך לנו עכשיו. 21 מ-30 אל עבור. כאן 21 רות עבור. כאן 30 אל, אתה נשמע גרוע, דבר לאט. אני מגיע עם כלי של 15 א' שלך, רוצה לדעת עד לאן לנסוע עבור. כאן 21 מקומך עבור. כאן 30 אל יבשה, גומר את העלייה אחרי הכחול עבור. כאן 21, אתה תנוע עד יבשה 52, שם יקבלו אותך עבור. כאן 30 רוצות. 4 כאן 21, המשך לנוע עבור. 4 כאן 21, המשך לנוע עבור. כאן 4, אני כרגע לא יכול לנוע, אני מחפש דרך לעקוף הציר חסום עבור. חסום על ידי מי עבור? על ידי שלנו עבור. כאן 21, תזיז שם משהו ותמשיך לנוע עבור. 21, כאן 4, הדרך מתפצלת לשניים, את איזו לקחת, הימנית או השמאלית עבור? כאן 21, אתה תמשיך לנוע בשחור עבור. כאן 4, יש 4, כאן 21, מה יקובין שם עבור? כאן ארבע רות, הם מזיזים את הכלים מיד מנוע. 30 כאן 21, אין שומע עבור. 30 כאן 21, אין שומע עבור. 4 כאן 21, זה מתעכל יותר מדי, תניע אותם שם קצת יותר מהר עבור. לתלוף משנה כאן 21, מה קורה אצלך שם עבור? 21 כאן 4 עבור. כאן 21 רות עבור. כאן 4 ציר חסום על ידי הבוער עבור. כאן 21, תכף נראה איך אפשר לעקוף אותו עבור. כאן 4 רות, אני ממתין, אני כרגע לא רואה אפשרות. 30 כאן 21, אין שומע עבור. כאן 30, עכשיו הצלחתי לחלץ את כולם משם. אני בדרך אליך, האם אתה כל הזמן על הציר עבור? כאן 21 חיובי, אני זקוק לך מאוד מאוד פה קדימה כי יש פה חסימה על הציר עבור. עוד אני משתדל להגיע עבור. 30 זין, כאן 21, האם שומע עבור? 30 זין, כאן 21, האם שומע עבור? שלושים זין כאן 21, הם שומע עבור עצור. 21 כאן 30 חט רות עבור. כאן 21, האם אתה נמצא יחד עם לקלוף עבור? חיובי עבור. כאן 21, תתקדם מיד אליי באותו כיוון שאני נעתי, אני זקוק לך כאן לכיוון ציר עבור. עבור.
כאן 11 של 3 עבור. 4, כאן 21. אתה עכשיו פונה שמאלה, יורד מהציר השחור, עולה על ציר הדרך, עוקף את המחסום ועולה מחדש על ציר השחור עבור. כאן 4 רות מיד נזז. כאן 21 רות עבור. כאן 11, אנחנו כרגע הגענו עם שני החצי גבילים שלנו ועם הפצוע לצומת. האם אתה עברת אותנו עכשיו לכיוון המחצבה עבור? כאן 21, אני לא בטוח שעברתי אתכם, אני מתקרב אליכם עבור. כאן 11, האם עברת את הטנק הדולק לעבור? או אתה בכיוון אליו עבור? איפה אתה עבור? 30 חטא, איפה אתה עבור? עשרים ואחת, גם 11 של 3, חלק מהכלים של 30 על ידינו עבור. גם 21 רות. 30 חטא, 30 חטא, האם אתה שומע אותי עבור? כאן 30, הוא שומע אותך, מיקום מדויק, אני אוכל לתת לך עוד כמה שניות עבור. 30 זין, 30 זין, האם שומע עבור? האם אתה יחד עם 30 זין עבור? כאן 30 חד חיובי, אני מניע ומיד אצלך. כאן 21, כמה זמן זה צריך לקחת? בוא מיד, סוף. 21, כאן 11, אני עם הפצוע בדרך אליך לפינוי עבור. כאן 21, רות, אתה תשלח אותו עם כלי אחד אל אותו מקום שאנחנו ממנו יצאנו, שם ממתינים לו עבור. כאן 11, בסדר, פה ממילא אין לי מה לעשות עם הכלי השני, אני אעזור אחר כך עבור. 30 אחד, איפה אתה עבור? 21, כאן 30 זין, מיד אצלך עבור. כאן 4, אני כבר עברתי, ממתין לכם עבור. כאן 21 סוף. אני מסיר זין, עצור, עצור במקום סוף. 30 זין, כאן 21, פה אתה תעצור, ישנה עוד שיירה גדולה מאחור. אתה תפנה את כולם פה לנתיב העוקב עבור. כאן 30 זין, מה שאני רואה? כאן 21, אתה עוצר פה במקום, חוסם את התנועה, מתנה את התנועה לציר העוקף עבור. עשרים ואחד, כאן 30 ה' נמצא ליד צומת קווקז יבשה עבור. 21, כאן 30 ה' נמצא ליד צומת קווקז יבשה עבור. כאן 21, רות, תמשיך לנסוע בציר השחור עבור. כאן 30 ה' עוד סוף. 30 ה', האם אתה נע בציר יבשה באזור סגול 228 עבור? 21, כאן 30 עבור. כאן 21 רות עבור. אני נמצא כרגע ליד מחנה, יש פה כאלה ששואלים אותך האם אתה כבר עברת עבור. כאן 21, אני עברתי את המחנה, ממשיך לנסוע הלאה, תמשיכו גם אתם בציר הדרך, אתם תתקלו גם ב-30 זין אשר יפנה אתכם את המכשול שישנו כאן, שיש לחלוף עליו עבור. אני ממשיך
לך סירי בשעה עד שאני נמצא על פועבור. חיובי, וגם אחר כך אתה ממשיך לנוע הלעבור. עד אליך. כאן 21, אתה תנוע איתי עד להצטלבות קטקום ביבשה עבור. אישר. כאן 21, אל תדומם, אנחנו מיד נוסעים לצום. 21, כאן מברג של 3 שנות. כאן 21, רותם. כאן מברג. לאן לפנות את הבצוע שהצליח לתי עבור? כאן 21, כבר אמרתי, לנסוע איתו לאותו מקום שממנו יצאת עד שהיית אצלי, שם ממתינים לו עבור. כאן מברג, רוצוף. 21, כאן 40, אמרת להמשיך בתנועה עבור. כאן 21, חיובי, נוע סוף. 30, כאן 21, האם הגעת כבר אל המכשול עבור? חיובי, כרגע אני עולה על הכביש אחריו, אני כבר צירפתי את מה שאני סחבתי למה שסחב 30 חט, ואני מתחיל לעבור אותם עכשיו, ולהצטרף אליך עבור. כאן 21, ערוד, האם מברג נמצא מאחריך עבור? שלילי, אני השארתי אותו מאחור מאחור, כמעטף, והוא התחיל לנוע אחרי המסרית האחרונה שלו עבור. מברג כאן 21, האם אתה בתנועה עבור? מברג כאן 21, האם אתה בתנועה עבור? 30 כאן 21, נסה לתקור קשר עם מברג הסטוק. 11 של 3, כאן 21, מקומך עבור. כאן 21, אני מקומך עבור. כאן 11, אני רואה אותך, נדמה לי שכבר אמרנו אחד על פני השני ששאלתי אותך, מכל מקום אני כבר מתחיל להתקרב למקום שממנו בערב יצאתי ממך עבור. כאן 21, רות, אני... איתך אנחנו באמת חלפנו אחד על פני השני כבר מזמן. איפה אחד? אני לא רואה אותה עבור. אחד, נתתי לו את כל הכלים הכבדים שצברתי שם תפי, והוא התארגן ביציאה מהמחצבה לתדלוק, האם ברור עבור? כאן 21, רות, סוף. 20, כאן 21, אין שום עבור. 20, כאן 21, אין שום עבור. איזה חלטי כאן 20, אלף ברשת שלך, הודעה. עשרים כאן 21, אין שומע עבור. אחד כאן 21, אין שומע עבור. 11 כאן 21, אין שומע עבור. כאן 11-3 עבור. כאן 21, האם אחד שהשארת אותו שם עם מכירים לא זקוק לאמצעים עבור? כאן 21, האם הכלים שהיו פה איתך ונשארו אצל 11 לא זקוק לאמצעים עבור? ברשת שלך הוא יעבור. כאן 11, אתה נשמע מקוטע, אמור שנית שעד עבור. כאן 21, האם הכלים שהיו איתך כאן לא זקוקים לאמצעים עבור? כאן 11, כמובן שהם זקוקים לנוזלים, ואלה שהיו למטה בצומת, לא במחצבה, זקוקים גם ל-19 עבור. כאן 21, אבל דיברנו שהם יהיו על ציר יבשה עבור. כאן 11,
13 הם כולם על ציר יבשה, עבור. שעד 21, אם ככה זאת לא הגענו אליכם שם. 4, המשך לנו עבור. כאן הברות בתנועה עובר כמה כלים עבור. שעד 21, הערות שם. 21, כאן בשני 24, עבור. שעד 21, רות עבור. כאן בשני, אנחנו מחכים לפציר כדי לכוון אותו, מי זה עבור? כאן 24 יגיע אליכם סוף. 20 ג' כאן 22 עבור. 4, מדוע אתה לא נע? 4, מדוע אתה לא נע? 4 עבור. 4, אני 4 ב' לא מצליח להניע עבור. 4 כאן 21. 4 כאן 21. ארבע שלך, ארבע בית שלך, לא מצליח להניע. תנסה לתת לו משיכה כאן לעבור. ארבע אלף, לא אחר אל ארבע בית אל עשרים וארבע, עבור. עשרים ג'מל כאן, עשרים ושתיים, עבור. ארבע אלף, אין צורך לנוע, כבר נהיה, מצליח לנוע, טוב. 20 ג' כאן 22 עבור. 10 של אופל תלג כאן 20 א' ודעה עבור. 21 כאן 40 בצומת להרשות נשאר עבור. כאן 21 עצור במקור עבור. 11 1 כאן 21 האם שומע עבור. 30 כאן 21 בוא אליי עבור. עשר של צלד, אני עשרים א' ועשר צלד ודעה עבור. 22 כאן בודק של אחד ברשת שלך עבור. כאן 22 עוד עבור. כאן הבודק של אחד. כרגע כשהכנסתי את האנשים לרנות נודע שנפגע בזמנו חמור מאוד, למעשה גם צריך לפנות עבור. מי עבור? משנה של בודק עבור. האם לא היה ידוע עד עכשיו עבור? היה ידוע שנפגע עבור. רות, האם הוא יחד איתך שם עבור? חיובי נמצא איתי, אמנם לא באותו כלי, אבל באותה יחידה עבור. 22 האם קיבלת עבור? חיובי, קיבלתי. רות, ברגע שנתחיל להרגיע אתכם מחדש, אנחנו גם נפנה אותו בינתיים סוף. 22 האם תצטרך אותי, אני ברשת גרברה עבור. האם אתה, אין לך אפשרות להאזין על שתי הרשתות עבור? חיובי, לעכשיו אני מאזין על שתיהם, אבל כפקר על גרברה ודקר עבור. רות, אבל כל חצי שעה הקמת קשר עבור. האם בנוכחית עבור? חיובי, כיוון שאני מאזין בזה ולא בכל הרשתות עבור. רות, טוב. 21 כאן 4 עבור. 21 כאן 30 עבור. כאן 21 א' רות עבור. כאן 30 נמצא ביבשה 52. רוצה לדעת אם נשאר שם או להמשיך אליך עבור. כאן 21 א' אמתם. 30 א' כאן 21 א' אמתם במקומך עבור. כאן 30 רוצה. 21 כאן 22 עבור. כאן 21 א', האם רוצה את 21 עבור? חיובי, האם רוצה איזו לעבור? אם זה דחוף אצלה לעבור. איך קוראים את זה? איך שאני לא שחולה? הרות, ברגע שהוא יהיה באזור, שיתקשר עבור. רוצה. כאן 22, תקרא ל-22 רות עבור.
לסטשיון מהשמור של 10 שנה לפחות. לא הבנתי, אמור שני טובו. איך קוראים לזה שאני מחלוץ אותו? כאן 22, בשביל מה זה טוב לך בו? זה שאני מחלוץ אותו. טופי, מסגרת, ושלך,
שמעתי כל מיני ברבורים הלוך וחזור וליצור איתו קשר. כבר לפני הרבה זמן הוא אמר לי שתוך שעה הוא מוכן. ועוד שאלה ה-21 יכול לעזור לו. לא צריך לעזור לו, צריך לקחת אותו מבסיס הקבע שלו פה ולהביא אותו אליך, זה הכל. וזה אנשים שלא עבור. 20 כאן 40. ועוד אני מבין שאנשים שלא עבור. 20 כאן 40. כאן 20, עוד עבור. אני לא מבין, הם... 4, 6, 7. הוא, את הכלים האלה של דופי אליך. במור שנית נקטעת עבור. אני לא מבין מדוע עוד לא לקחת את הכלים האלה של תופי אליך. אני אבדוק אם 21 היה לו הרבה דברים לטיפול בדברות דברים קיימים ולא סיכות לעשות את זה עבור. אוקיי, 21 נקטעת, אבל אני מבין שהיו לו הרבה בעיות, אז זה להתנפל על איזה 25 של תופי. אני שמעתי אותו מדבר עם 21 שלך לסיים את העניינים. אפילו חלק מוכנים וחלק לא לקחת ולהציב עבור. בסדר, אני מבין שמדובר גם באנשים שלו עבור. חיובי, הקבוצה הזאת היא רק אנשים שלו. בסדר, אני צריך להתקשר אותו עם 21 ולהגיע אליי ואני אגמור איתו. אוקיי, הקבוצה האחרת שדיברתי עליה היא אנשים רק שלך. אני הבנתי, ברור לי עבור. אוקיי, תהיה בריא. כאן 20 עבור. כאן 20 ואחר, שמעתי את השיחה שלכם, אני עוד כמה דקות שמעתי את השיחה עבור. קורת קופה. 21 כאן 4 עבור. כאן 21 עבור תבור. כאן 4, האם יש את יחידות שלנו לפנינו עבור? כאן 21 חיובים, מצד שמאל של השיר תכף תתגש בו את יחידה עבור. 21, נשמעת גרוע, אמור שנית עבור. כאן 21, לפניך ישנה עוד יחידה אחת, עוד מעט אתה תתגש בה מצד שמאל של השיר עבור. כאן 4, הבנתי סוף. 22, כאן 21, ציון עבור. פתיחה ויש כיצד עבור. 3, 43, כאן
כאן 22, פתיחה באש על כלים שנעים מולך. אתה רשאי לשלוח ולדווח מיד, אני יושב מאחוריך כך שאין בזה כל בעיה. דבר אחר, ייתכן וינסו לעלות עליך בלי, אז לקחת זה להיות ערניים בנושא הזה גם כן. תפוס תנדות עכשיו חבל הזמן, אל תעמוד על הכביש גלוי סוף. ארבע כאן 22 בלילה, הרכס נראה עד אין סוף, אז לא למשוך כל פעם מגמה אחת עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, פשוט העמדות הראשונות שאתה תופס פה, לתפוס עמדות משני צדי הדרך כלפי דרום סוף. כאן ארבע עשר סוף. ארבע א' מימיני, ארבע ב' משמאלי סוף. כאן 21 א', 21 נמצא אצל 20, נקרא לו שם סוף. בודק כאן 21 עבור. תיקון כאן 22 עבור. בודק כאן 22 עבור. בודק כאן 22 עבור. 4 את 4 שלך, תשלח יותר ימינה. תשלח יותר ימינה. טוב. בודק כאן 22 עבור. 4 אלף כאן 4 נוע מימיני סוף. 22 כאן 4 עבור. 4 עבור. כאן 4, אם כיוון שלי הוא ימינה מעט מהרכס הגבוה עבור. חיובי, כמובן שלא תכוון את הקנים שלך מול הרכס הגבוה, אלא לדרום עבור. כאן 4 עבור. בודק כאן 22 עבור. כאן 22, יש אמצעים עבורך פה, האם אתה מסוגל באיגוף ימני, באיגוף עמוק אחורה לצד צפון של השחור להוציא כלי כלי לשטח הארגון עבור? 4 א' סוף ימיני, 4 ב' משמאלי סוף. אז א', תשתרס, לא כל כך שמול, תהיה מין לדרך, טוב. בודק, האם קלטת עבור? חיובי, שואל אותך, האם כוונתך שאני אבוא בערך מול עתיר עבור? כוונתי שאתה תחצה, תעבור את התל לכיוון מערב, להמשך עציר, אנחנו מצד ימין, אתה תזהה אותנו. את כל הקטע ממך, ואז אתה עובר את התל, תבצע באיגוף ימני, לא על הכביש, גם שולטים עליו. אחרי שאתה עובר את התל לכיוון שלנו, אתה יכול כבר לעלות על הכביש. קר בחשבון שיש לך את הירוקים שמסתובבים לאורך השחור עבור. לא ברור לי רק מקומכם עבור. מקומנו, ברגע שאתה עובר את התל מערבה, תזהר אותנו עבור. 22, אני נוסע מערבה מהתל, כלומר מתחתיו לכיוון מערב, עבור. אתה נוסע מצד צפון של התל, צפון מערב של התל. עוקף אותו, עוקף אותו, עובר את הכביש צפונה, ועוקף את התל מצפון, ועובר אותו לכיוון מערב עם הכביש. ברגע שאתה מגיע בקו אחד עם התל, ודרומה וצפונה, אתה יכול כבר לעלות על הכביש, פשוט שתהיה מכוסה מבחינת הכלים שעומדים שם מולך עבור. כוונתך שבהצטלבות אני יכול לעלות על הכביש עבור. האם ההצטלבות המערבית עבור? שלילי, המזרחית עבור. שלילי, בהצטלבות המזרחית אתה לא יכול לעלות. אתה צריך לנוע בערך בקו העמדות של אמתנת אמתן. בודק כאן 22 אמתן, אתה מקבל את 1 את 10 שלך סוף. באיזה רשת אני מקבל את 10 עבור? 22 כאן בודק עבור. כאן 30 נראי, אני מצלע ביד השחר 52 עבור. תראו אותם תזו.
של 1, באיזה רשת אני אקבל את 10 עבור? 22 כאן בודק 1 עבור. 4 בית כאן 4 עבור. כאן 4 בית שוט עבור. כאן 4 אתה צריך להיות בעמדת תקפית, לא בעמדת המתנה עבור. רצף. 22 כאן בודק 1 עבור. 30 יקבל מ-21 להמתין בו. 22 כאן בודק 1 עבור. 22 כאן 4, האם בעמדת עבוד עבור? 22 כאן בודק 1, קורא ברשת שלך הודעה עבור. 5 א' קבל מ-21, נמצא בקטקום ביבשה עבור. התכוננות מלאה, מנועים עובדים עכשיו. 22 כאן 4 עבור. 22 כאן 4 ברשת שלך עבור. כאן 20 עבורות המתן. כאן 44 משנה ברשת שלך עבור. 22, 22 כאן 44 משנה ברשת שלך עבור. כאן 20 על הפרות המתן, חפש את 22 שעות. בדל כאן 22 עבור. 22 כאן 44 משנה עוד עבור. האם קודקוד 22 עבור? יובי עבור. רואות המסגרת הנוספת שאתה מקבל עובדת על 61-35 אסף. אני אומר שאני 61-35 אסף עבור. רואות האם היא באזנה עבור. כאן 44 משנה, תבדוק עם 21 שלך. הוא מקבל אותם. רק שתדע פשוט מה הרשת של המסגרת הזאת, הקודקוד שם מצוגרח בכל הרשת התכנוניות של המסגרת הזאת. הרעות 61-35 אסף. כאן 44 משנה המתן. 22 הם קראת לבודק עבור. 22 כאן 43 אלף עבור. בודק כאן 1 עבור. 1 עוד עבור. כאן 1, תוריד את ה... אחורה, כאן האזור שבו יכול לטפל בין עבור. 1, האם יודע מקום יום? 22. כאן 1, נמצא דרומה משחור עבור. נמצא עוד דרומה ממקום שבו אתה ו... 22, 22, כאן 40 א' ברשת שלך עבור. כאן חדורות, כמה תאים לך כאלה עבור? שלושה כלים, אני ועוד שניים לא כשירים עבור. כאן חדורות, אם ככה אין טעם שצאה לבד, אז תבוא עם שלושת המנה. ופה כבר אני מבצע את ההגנות מחדש עבור. לאן לבוא בדיוק עבור? נו, א' כבוד, אתם הייתם כבר נעשו עבור. האם א' עבור? על הדרך שמובילה לשחור ולנסוע לעבור. יובי, לראות את הדרך שמובילה לשחור ולפנות בשחור או שמאלה. עבור. 21-21-21-21 עוד עבור. האם הדרך לשחור לא נשלטת על ידיהם עבור? שלי אין לך מה לדאוג, כבר הלכתי את זה ברגל עבור. עוד לתרועות לך. 22 כאן 4 עבור. 4 כאן 10, אתה עובר לרשותי. בשלב זה תמתין במקומך. 22 כאן 40 אלף פרט בקורך עבור. אני לא רואה את מנו עד מעט סוף. עשרים ושתיים כאן 40 אלף פרט בקורך עבור. גרבע כאן עשר עבור. גרבע כאן עשר עבור. עשרים אלף כאן 40 אלף ברשת שלך עבור.
40 אלף, כאן 20 אלף, אנטן שח. 20 אלף, כאן 23 למכשיר עבור. כאן 20 אלף, רוצ'וף. חסר להם נוזלים
זקוקים לסיוע של תשע. אני אינני יודע האם ניתן לעבור באנטוליה. האם יש לך הצעה או אפשרות לסייע לו מהכיוון שלך בו? קל 21 אמתן. בודה שם יש לך לכוחה בו. בודה שם בו. מקומך בו. וכל הדרך כלי אחד פתאום נכון לא יכול להניע. אני ממשיך לשניים ולעזור אותו בו. שלילי, שלילי, תנסה נניע אותו בגירה ותביא אותו לך בו. עוד תחלפתי עם הצווים ולא עוזר כלום. אז תגורד אותך בו. עוד את הנשר, האם יודע על מה מאזין גברה בו? האם אמרת להאזין בגברה? שלילי, באיזה רשת מאזין גברה? אני לא מצליח לקלוט אותו בו. גברה מעביר בגברה בו. רוצה. 11, קם 21. תברר עם 40, האם אפשר לגוע באנטוליה. אם כן, תיקח שמה את האמצעים הדרושים ותיגש אליו עם 5 ותיתן לו את מה שצריך. תברר עם 40 האם מציוני שהוא יישאר במקומו במקום שהוא נמצא בו אתמול, ואם לא, אתה מכנס אותו אליך למקום שאתה עומד בו עכשיו ואנחנו נעביר אותו אחר כך